לענות מהחורף. כתבה ריקי זקן. לומדים לענות מהחורף, למרות שהוא קר. לומדים לאהוב את הרוח, עד כמה שאפשר. יש רוח עליזה, מותניים מזיזה, שרה, שורקת לך, יש רוח, שמחה. אך בחורף, באה רוח פרצים, מושבת למטה, מצמרות העצים. מצמררת וקרירה, הרוח יודעת לעורר שערה, יש רוח שקטה, יש רוח ערה. לומדים לענות מהחורף, למרות שהוא קר. לומדים לאהוב את הרוח, עד כמה שאפשר.